אני אספר לכם שרשת 13 יחד עם שירות תוכן הספורט הבינלאומי דזון מביאה לטלוויזיה החכמה שלכם שני ערוצי ספורט אטרקטיביים חדשים. באחד תוכלו לצפות באגרוף והיאבקות וגם כדורגל נשים. וכדי לדבר על אגרוף ועל היאבקות הזמנו לכאן את הגר פיינר, מי שהייתה אלופת עולם באגרוף ועדיין עוסקת את זה באופן שוטף ומלמדת גם ילדים וגם בני דור וגם מבוגרים את אגרוף והיאבקות. הגר, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. את קודם כל באמת אלופת עולם. כן. החזק בתואר הזה בשיניים לא מעט שנים. 5 פעמים. 5 פעמים. כן. הנה ההוכחה פה לידי, זה די כבד, אבל תראו, זה כאן. כן. זה תחום שבו עדיין צריך למשוך אנשים, להתעסק בו שלא למטרות הגנה עצמית, בלבד, אלא ספורט. כן, אמנויות לחימה זה תחום מאוד רחב ומאוד משולב. יש פה הרבה מרכיבים שצריך לעבוד עליהם, גם על הכושר הגופני, גם הכוח, כוח מתפרץ, גם טכניקה. ובזכות המועדון שפתחתי לפני 2 שהוא פתוח כל ימות השבוע, מהבוקר עד הלילה, זה באמת מתאפשר לכל המתאמנים, כולל הילדים, להגיע כל יום לאימון אחר, לאימוני כושר, לאימוני כוח, לאימוני של הטכניקה, של האגרוף. הילדים הצעירים עושים קראטה, ואז זה בעצם נותן לכל אחד מענה לפי הסגנון שהוא רוצה ללכת אליו. כמה בנות, כמה בנים? יש הרבה יותר בנות ממה שהיה בעבר, מילדות גן, אפילו באירועי קרבות האחרונים שעשיתי גם השתתפו ילדות, בנות 10, 11, נכנסו לזירה ועשו קרב, שזה היה מהמם. בדרך כלל גם הנערות הן אלה שמנהלות לי את האירוע ואחראיות על הכל, זה חלק מאוד מאוד פעיל. אני שואלת בעיקר על נערות, כי אני כן תוהה אם זה רק אני או שזה עדיין לא בהכרח מובן מאליו, שמגיעות בנות שהן רוצות מאוד להצליח בתחומים האלה של הספורט, ואני גם תוהה, אני מוסיפה עוד שאלה, אם זה עדיין נתקל בתגובות של מה, בנות? מה לכם ולאגרוף? תראה, היום זה שונה, במיוחד אולי במרכז תל אביב, איפה שאני נמצאת, אז אולי זה קצת האווירה אחרת, אין יותר בנים או בנות, זה כל הבנות עושות בדיוק אותו הדבר. המועדון הוא פחות לכיוון תחרותי מקצועני, כי מאוד קשה פה בארץ. אבל כבר שנה... הניסיון שלך, אני חושבת לפתוח את ה... כן, זהו, אני בדיוק התחלתי להגיד, שנה אני מנסה לפתוח איגוד אגרוף מקצועני בארץ. ולא הולך? מאוד קשה, בירוקרטיה זה לא דבר פשוט פה, אבל אני בינתיים ממשיכה את כל האירועי קרבות שאני מארגנת. שנה האחרונה עשינו 5 אירועים. לצערי הקרבות הם לא רשומים רשמית, אבל לפחות החבר'ה יכולים לצבור ניסיון. היינו גם בלונדון שנה שעברה, אז הם באים כבר עם ידע ועם יכולת להתחרות מול החבר'ה בחול, שהם הרבה יותר מנוסים. וכן, גם הנערות והבנות רוצות לעשות ולהתחרות. דווקא נשים יותר הולכות לכיוון של הכושר והחיטוב ונהנות מהטכניקה של האגרוף, אבל יש, בכל הקבוצות יש. שרוצות להצליח בזה כספורט, ולא רק כהגנה עצמית או חיטוב. קודם כל זה אחלה, זה נורא כיף. הוא עובר נורא מהר, כי יש מלא תחנות ועבודה על עסקים, ועבודה בזוגות, ועבודה של הכושר, אז האימון עובר בצורה מאוד כיפית. מעבר לזה, מי שרוצה להתחרות, יש לי גם ערוץ כזה בשבילו, אז יש לנו גם קבוצת מתחרים. זה עובר למסלול מקצועני יותר. ויש כאלה שהולכים לזה, כדי לשפר את הביטחון העצמי או את החשיבה המנטלית. אני חושבת שכל אחד שמגיע אליי, מהכי קטנים ועד הכי מבוגרים, לשפר, אבל יש כאלה שלוקחים מגיע, אצל כל אחד יש את המניע הזה. בשביל ללכת לעשות כושר אפשר גם לצאת לרוץ. נכון. מי שמגיע אליי זה מי שיש לו פה איזה עניין, והאומנויות לחימה מתלבש עניין נפשי. כן, בדיוק על זה. זה לא רק הביטחון, אני חושבת שגם הידע, היכולת, זה גורם לך להרגיש פחות חסרת אונים מול כל סיטואציה. הסיטואציה היא לא רק ללכת ברחוב בסמטה חשוכה, אלא עימות עם מישהו, או שיעורי בית, או מבחן, או כל סיטואציה שהיא מעלה טיפה קושי, זה מעניק יכולת להתמודד איתה. אז טוב שהדגשת את זה, ואת אומרת, זה מתאים לכולם מהבחינה הזו. באמת גם באפליקציה תוכלו, יש גם כדורגל נשים מבורך, וגם בכל נוגע לתחום ההיאבקות והאגרוף, לכולם, כן? נשים וגברים, אפשר להיחשף ולראות את הקרבות שעליהם דיבר והתחרויות. אני מאוד מודה לך, הגר. תודה רבה. שהצטרפת אלינו. לי שלום, בוקר טוב. היי, בוקר טוב.